זה מה שקורה מתי שמרגישים שיותר מערב. זה הקטסטרופה הכי גדולה בכל הגלויות, זה הקטסטרופה שהכי גדולה שיכולה לקרות לבן אדם, שאין לו רב שהוא רואה אותו מעליו. כי אין לו מי יעשה ומה, אין מי יאמר לו מה תעשה ומה תפעל, כי הוא מרגיש שכל מעשה ידיי. יש הרבה רמאויות בדור הזה, ואני מבין שאנשים כבר נגמר להם מרבנים, אבל יש גם רבנים טובים, ויש ירי שמיים. הוא מבין מה הוא עושה, אתה לא מבין מה הוא עושה. הוא מבין מה הוא אומר, אתה לא מבין מה הוא אומר. אתה לא מבין? לא מכבדים רבנים. בושה וכלימה, אתה תגמור איפה שקורח, כי אתה מרגיש את עצמך יותר טוב. המהלך בדרך יחידי, הרי זה מתחייב בנפשו. מה זה ביחידי? אין לי רב, אני מבין לבד. יש אנשים לא צזים ימינה ושמאלה בלי שאלה של רב. יש להם רב, הם מאמינים בו, בחנו אותו פעם ופעמיים ושלושה, מרגישים יראת שמיים על הקול שלו, סומכים עליו בעיניים עצומות, מה הוא אומר? עושים! אם אין לך רב, הילדים שלך רואים שאין לך רב. אומרים, הנה, תראו, הוא לא מחשיב את המוסד של הרבנות, הוא כלום. לא מחשיב רבנים, סתם. אז רבנים זה בובה, בשביל לבוא לתת דרשות. מי שלא ילך עם רב בדרך, ייתן לו יד, והרב ינווט אותו. אומרת הגמרא במסכת בבא מציעא בדף למד ג', אבדת רבו ואבדת אביו, אבדת רבו קודמת. אביו מביא אותו לעולם הזה, עולם שפל, עולם שחז"ל נמנו וגמרו בעירובין דף י"ג נוח לו שלא נברא. אבדת רבו קודמת, למה? רבו מביאו לעולם הבא. מראה לו תורה, מראה לו מוסר, מראה לו דרך ארץ, מראה לו יראת שמיים, מראה לו אהבת השם, מראה לו דבקות. מראה לו עצות טובות. אדם כמה צרות יש לו, כמה בעיות יש לו. צריך שיהיה לו אור מקיף שיגן עליו. כל זמן שיש עליך אור מקיף לא יקרה לך כלום. בעיות, יסורים, צרות. מה זה בעיות? תלכו בתי חולים, תראו חולים נאנקים מכאבים. תלכו לרבנים, אנשים בוכים עליהם יום ולילה, על הפרנסה שלהם, על האישה שלהם, על הילדים שלהם. צרות מפה עד הודעה חדשה. אתה לא רוצה את זה, מי רוצה את זה? אז מה אתה עושה? אור מקיף. כל הזמן אתה צריך להזרים, להזרים אור מקיף. לא תזרים אור מקיף, יבואו הבעיות, כי האור מקיף ייחלש. זה כמו דלק, כל הזמן צריך לתדלק את המכונית. כל זמן שאתה מזרים כוח לשכינה שתשמור עליך. תורה ויראת שמיים, והכי חשוב, אהבת חכמים ודבקות בחכמים שהורו לך את הדרך. אם לא החכמים, העיני העדה, אנחנו היינו מתעברים כבר מזמן. הם המנהיגים, הם המורים לנו את הדרך. כל אחד יודע בדיוק על איזה רב הוא הולך. כל אחד מתחבר לרב אחר, ובלבד שיהיה ירא שמיים. שיראה את הרב כמו כוס מעליו. אני כוס ריקה והרב מעליי כוס מלאה. הלוואי אמן, הייתי נותן הכל כדי להיות כמוהו. ככה צריך לחשוב. בדיוק ככה. אז ממילא אתה מושך אור מקיף, כל הזמן האור מסובב אותך. תפסיק לעשות אור מקיף, תפסיק עם השיעורי תורה שלך, תפסיק עם המצוות, האור מקיף לאט לאט נחלש, עד שפרצו את החומות, הבא בתור חס ושלום חורבן. ומה שאני אומר לכם, יש הקדמות בקבלה לכל מה שאני מדבר עכשיו, זה לא המצאות שלי. שאין יראת שמיים במקום, קליפה וסטרה אחרה וסמך מה מגיעה לכאן. כשיש יראת שמיים במקום, שכינה מגיעה לכאן. לכן מי שחכם, ייקח את הדברים שאני יוצאים מהלב, נכנסים ללב. שהכל לכבוד קודשה וריחו. שתבח שמו שיודע לבבות בני אדם. מי דורש לכבוד עצמו ומי דורש לכבוד השכינה. כל מה שאני אומר עכשיו זה בשביל שכולנו נתחזק ביראת שמיים וכבוד חכמים. שזה דבר מאוד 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 נחלש בדור הזה. בעוונות הרבים. כבוד של החכמים. כולנו צריכים להתחזק באהבת חכמים. כולנו צריכים להתחזק ביראת שמיים, באהבת השם, בדבקות, בהתבודדות. אתה תתחזק בזה, אתה מזרים עליך אור מקיף, ואז כל הבעיות, היסורים, הצרות, הכל נמוג, כי האור מקיף חזק, וככל שיש לך אור מקיף יותר חזק, החיים שלך יותר טובים. מי שחכם, יחזור בתשובה,